שלום, בסרטון הזה אני אראה איך עושים view עם low level graphics, פשוט כמה שניתן. אני אתחיל בליצור אפליקציה חדשה. אפשר להשתמש גם באפליקציה קיימת. קיבלתי main activity עם layout. בתוך ה-layout יש לי text view, בואו נראה איך זה נראה. לא מעניין. בסדר גמור. מה שאני ארצה זה להחליף את ה-text view ב-custom view שאני אצור. אז אני אמחק את ה-text view, ותחת my application אני אצור קלאס חדש, נקרא לו my custom view, שאני אעשה אותו extends view. כרגע הוא מתלונן שחסרים לו constructors, אז אני אצור אותם. הראשון זה כאשר אני עושה new ל-my custom view מקוד, אז אני צריך את הקונסטרקטור הזה. השניים אחרים אני צריך בשביל ליצור מ-XML. ומה שאני אעשה פה, אני אצור לו מתודה שקוראים לה onDraw. הסופר הזה הוא מיותר לחלוטין, אפשר למחוק אותו. ובואו נוסיף בשלב הזה לתוך ה-layout my custom view, ניתן לו רוחב וגובה, פה למשל match parent, וב-height ניתן לו 500 dp. מה שכן, מדובר על constraint layout ואין לי עדיין constraints ל-custom view, אז בואו נפתח את ה-design ונבחר את ה-custom view וניתן לו constraints באופן אוטומטי. אוקיי, בסדר גמור. בואו נריץ ונראה מה יש לנו. דף ריק, מצוין. נחזור ל-custom view ונתחיל לצייר. הפעולה הבסיסית ביותר, פעולת הציור הבסיסית ביותר שאפשר לצייר זה draw line. ה-canvas זה ה-API שמאפשר לנו לקרוא לפעולות הציור על גבי הקונטקסט שלנו, שזה ביטמאפ או ביטמאפ שאנחנו יוצרים או ביטמאפ שאנחנו מקבלים מהמערכת, וכרגע זה מהמערכת. draw line, כאשר הוא מבקש פרמטרים של x, y וה-destination x ו-y. אז נתחיל מפינה השמאלית עליונה של המסך 0,0 ונעשה לנקודה למשל 300 dp, 300 dp. dp מיותר פה לגמרי, כי הוא לא יודע מה זה dp בקונטקסט הזה. ו-paint זה המכחול, המברשת שבה אנחנו משתמשים. היא כרגע לא קיימת, אז ניצור אותה. ניצור שדה כזה, paint שווה ל-new paint. בדיפולט זה יהיה בצבע שחור. בואו נבדוק מה אנחנו מקבלים. בדיוק. נניח אני רוצה שהמברשת תהיה בצבע אדום, אז מה שאני צריך לעשות זה להוסיף לפה איזושהי פקודת init שעדיין לא יצרתי אותה, ואני כבר אצור אותה. ו-paint נעשה לו set color לאדום.
עכשיו הוא מקבל ערך שהוא XA, 0x, והערך שאני שולח אליו זה FF, זה האלפא צ'אנל, FF בשביל הרד, 00 בשביל הגרין, ועוד 00 בשביל הבלו. זה רד, בואו נבדוק מה אני מקבל. קו בצבע אדום. טוב, בזה מסתיים הסרטון הראשון שלנו. בהמשך אני אעלה סרטון של פעולות דרור קצת יותר מורכבות.